הזוהר הקדוש אומר על הפסוק ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו. רבי שמעון בר יוחאי שואל בזוהר הקדוש, מה זה ויברך אלוהים את יום השביעי? כיוון דלה אשתקח במזונה, מהי ברכתה אשתקח בה? כל השבוע אדם עובד, אז הוא מכניס כסף. בשבת הוא לא עובד. כשעם ישראל היו במדבר, שישה ימים היה יורד מן. בשבת לא יורד מן. אז שואל רבי שמעון, איפה יש ברכה בשבת? אתה יכול להגיד ששבת זה גיבוש משפחתי. אתה יכול להגיד ששבת זה מנוחת הנפש. סוגר את הטלפון, נועל את כל המערכות מסביב. סעודות שבת, מנוחה, בית כנסת, דברי תורה, שירים. זה שלווה, זה מרגוע לנפש. אז קשור לכסף, לברכה בכסף. משיב רבי שמעון שיש טעות לאנשים שחושבים שהשבוע הוא עשוי במבנה של ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי. המבנה האמיתי של השבוע הוא כמו מגן דוד. ששת ימי השבוע הם כמו שש בארות של מים שאתה שואב מהם פרנסה. עובד ביום ראשון, שואב מהבור של יום ראשון. עובד יום שני, שואב מהבור של יום שני, וכך כל יום. אבל היכן נמצא המעיין שעולה על גדותיו והוא ממלא את כל הבארות מסביב? המעיין הזה זה האמצע, זה השבת. לכן הוא אומר, בשבת אתה לא עובד, זה המעיין שבאמצע, אין לך גישה אליו. אבל כל הוא יומה, כך הלשון שלו, כל הימים, מהברכה של השבת הם בעצם מתברכים. מה פירוש המילה ברכה? המילה ברכה, שורש אותיות, בית רש כף, בית שתיים, רש 200, כף 20. זה בעצם 2-2-2, זה ביחידות, זה בעשרות וזה במאות. פירוש המילה ברכה, שאם בתלוש משכורת של האדם כתוב 7,000 שקל, הוא משתמש בכסף הזה כאילו שהוא ירוויח 14,000 שקל, כי יש לו ברכה בכסף. אצל אחרים התקלקלו דברים, אצלו לא התקלקל. אחרים יש להם טיפולי שיניים והוצאות גדולות, אצלו זה לא קיים, כי יש לו ברכה בכסף. אין ברכה, האדם מרוויח 7 ומשתמש בכסף כאילו ירוויח 3.5. אדם שרוצה ברכה בכסף, יכבד את השבת. מה זה לכבד את השבת? לא רק לשמור שבת. לכבד את השבת, פירושו של דבר, שהוא לובש בגדים יפים לכבוד שבת. אפילו שהוא לבד בבית, אבל לפני שבת לובש בגדים כמו שהוא יוצא לאירוע. מכבד את השבת על ידי שלומד הלכות שבת, אז הוא יודע מה מותר, מה אסור, וגם הסעודות של השבת, שכל סעודה בשבת שונה לחלוטין מהסעודות של יום חול.